כבוד הרב, התחלתי. אז ככה, אנחנו... המספר של הבריתות כפול עם ישראל, כפול 48, כפול 600. אז בוא... קודם כל אנחנו בעמוד. יש מחלוקת, אנחנו בדף מסכת סוטה, דף ל"ז עמוד ב' בתלמוד בבלי. כן. בשליש העליון, נכון? ניתן תקציר לפני שנגיד איפה אנחנו אוחזים. בבקשה. יש מחלוקת, זאת אומרת, יש תמימות דעים בין לרבי עקיבא ובין לרבי ישמעאל, שהיה 3 פעמים שהקדוש ברוך הוא כרת ברית עם ישראל על כל התרי"ג מצוות. לשיטת רבי עקיבא, הקדוש ברוך הוא כרת ברית עם ישראל בהר סיני, באוהל מועד ובערבות מואב, זאת אומרת קצת קודם שנכנסו לארץ ישראל. במראה שניתנו שם חלק מה... לא. ערבות מואב זה לפני שנכנסו לארץ ישראל. יפה. ולשיטת רבי ישמעאל היה בהר סיני, בתמצות, ביארו את התמצות באוהל מועד, אבל זה לא עוד ברית. זה לא שהקדוש ברוך הוא כרת איתם עוד ברית באוהל מועד. אז ככה, בהר סיני, בערבות מואב ובהר גריזים והר עיבל. עכשיו, בכל מצווה ומצווה יש 4 חלקים. יש לשמוע, האדם שלא שומע לא יודע מה לקיים. ללמוד, לשמור. מה זה לשמור? איך בן אדם משמר על ידי זה שהוא לומד כל פעם, הוא לא מזניח, משנן את הלימוד, שומר על הקיים, ולעשות. לעשות יש גם על מצוות עשה וגם על מצוות לא תעשה. מצוות עשה זה פשוט מה עושים, מצוות לא תעשה זה מה לעשות כדי לא להיכשל. כל כביש יש לו שוליים. למה? כי אם הבן אדם חס וחלילה ירדם, שיפול לשוליים. ושם יש פסי הרדה, הוא יתעורר. אבל אם חס וחלילה לא היה שוליים, אז בן אדם קצת היה סוטה מהמסלול, צ'רח, נופל לתהום. כל לא תעשה, כתוב, קדש עצמך במותר לך. כשבן אדם, היו פעם אומרים, מה ההבדל בין אחד איש הלכה לבין אחד שהוא חסיד, מתחסד עם קונו, שאחד שהוא איש הלכה, מה שמותר, מותר, ומה שאסור, אולי הרבה פעמים יכול להיות מותר קצת. או הרבה פעמים בעידן של קצת חולשה, הוא נכנס. אצל אחד שהוא מתחסד עם קונו, מה שאסור אסור. מה שמותר גם אסור קצת. שכדי חס וחלילה אם הבן אדם נמצא במצב לא הכי טוב, הרבה פעמים בן אדם נמצא עכשיו קצת בהרגשה לא טובה. שאם הוא נכשל, שייכשל בדבר שהוא היה מותר, רק הוא אסר על עצמו קצת. אם בן אדם נופל, שלפחות ייפול לשוליים, לא חס וחלילה לתהום. בשביל זה החכמים הרחיקו. כן. כל ההלכות זה... אבל לא בכל המקומות. יש מקומות שחכמים נתנו לבן אדם לבד, תעשה לעצמך הרחקה, כדי שלא תיפול. יפה. עכשיו, אז ככה, אז בכל מצווה יש לנו לשמוע, ללמוד, לשמור ולעשות. סליחה, לא לשמוע. ללמוד. לשמור אמרת. לא. ללמוד. טעיתי, לא לשמוע. ללמוד, ללמד, לשמור ולעשות. יפה. עכשיו, על כל מצווה ומצווה יש 2 ברכות. ברכה על עצם זה שאתה מקיים את התורה, וברכה על עצם זה שאתה, על המצווה הפרטית שאתה עושה, ו2 קללות. כן? קללה אם הבן אדם לא עושה את המצווה. קללה על זה שהוא לא קיים את התורה, לא קיים זאת אומרת, זה חלק מהתורה, אז על זה שהוא לא קיים את התורה, וקללה על הפרטי, על זה שהוא לא עשה את המצווה הפרטית. יוצא שאם ככה, על כל מצווה ומצווה יש
שמונה. 16. למה? אני אסביר. היה 8. אני אסביר. הללמוד. מאדם, בוא ניקח, ניתן סתם דוגמה, מצוות ראשית הגז. מאדם לא לומד את מצוות ראשית הגז. אז הוא לא יודע. אז הוא יש לו 4 דברים. הוא גם לא קיבל ברכה על זה שהוא למד את כל התורה. הוא גם לא קיבל ברכה על זה שהוא לא למד את מצוות ראשית הגז. הוא גם מקבל כללה על זה שהוא לא למד את כל התורה. והוא גם מקבל כללה על זה שהוא לא למד את ראשית הגז. מחיובים משלימים. אז תיקח את 4, תעשה כפול 4, 16. קבל 16. עכשיו, כמה פעמים הקדוש ברוך הוא כרת ברית על כל התרי"ג מצוות אמרנו? 3. 3 פעמים. קח את ה-16 כפול 3, כמה תקבל? 48. 48. מובן? כן. בניין יפה? שמעון? יפה מאוד. ל"ז עמוד ב', בוא נמשיך. רגע, ואחר כך... עכשיו אנחנו ממשיכים. רוצה להמשיך. 613 כפול 600... אז אם ככה, אני לא יודע איפה אתם אוחזים. לא, תתחיל מאיפה שרצית להתחיל. ואין, מתחיל שורה באוהל. איזה עמוד? ל"ז עמוד ב', מתחיל שורה באוהל. שורה אפילו בערך. לא עם מועד. ניסינו ללמוד. ואין לך כל דבר, מצווה ומצווה, שכתובה בתורה, שלא נכרתו עליה 48 בריתות. עכשיו קיבלנו. עכשיו הבנו. כל מצווה יש לה 16 חלקים. כפול 3, קיבלנו 48 בריתות. טוב, את זה גם הבנו. יפה. רבי שמעון בן יהודה איש כפר עכו אמר משום רבי שמעון, אין לך מצווה תחזור ומצווה. עכשיו עוד פעם על ה-16. על ה-16. אמרנו ללמוד וללמד, לשמור ולעשות. כל מצווה יש ללמוד, ללמד, לשמור ולעשות. לעשות וכן. לשמור ולעשות. ללמוד, מה היה 4? ללמד, לשמור ולעשות. עכשיו, על כל פרט שבן אדם לא עושה, אז יש לו 4 דברים. א' כל, הוא מפסיד 2 ברכות. ברכה על זה שהוא לא של התורה ושל שלמד את המצווה. כל התורה. ושל המצווה עצמה. והמצווה עצמה, ושתי קללות. קללה של כל התורה. זה כתוצאה מהגזים עכשיו מה שהרב אומר? לא. 4 האלה? עכשיו האחרונים? לא, בכל מקום היה ככה. כל מקום היה ככה? אבל לא אמרו את הקללות ואת הברכות. הקללות והברכות היה בהר גריבר והגריזים. אבל הקללות האלה מקרינות על כל המקומות. אוקיי. יפה. אז עכשיו, 4 כפול 4 זה 16. 16 כפול 3, 48. יפה. זה לכל מצווה. כל מצווה 48. בא רבי שמעון בן יהודה, איש כפר עכו, ואומר משום רבי שמעון, אין לך מצווה ומצווה שכתובה בתורה, שלא נחרטו עליה 48 בריתות, בפני כמה? לפני 600,003,550. שזה היה... הדברים שיצאו ממצרים. זה היה האנשים שהיו בזמן... מתן תורה. לא. האמת היא אולי כן, שנייה, בהר גריזים והר עיבל הם היו, או במתן תורה. מאיפה לקח את המספר הזה? סליחה, צודק. בהר סיני, סליחה. כל בני ישראל במדבר. בהר סיני. כתוב פה במדבר. אמר, תראה רש"י, רבי שמעון ברבי יהודה אומר 48 בריתות לכל אחד של 600,003,550 כמניין שהיו במדבר. סיני. אז יש פה סוגריים. במדבר. אז במדבר. שכל אחד, עכשיו, כל עם ישראל הם ערבים זה לזה. יוצא שיש לי ערבות שהשני יקיים את המצוות. אני ערב לו. כמו החפץ חיים ממשיל, שבן אדם יכול להגיד, מה אכפת לי מהשני? מאיפה הערבות הזאת? מאיפה הערבות הזאת? מאיפה אנחנו יודעים שעם ישראל ערבים זה לזה? כאיש אחד, בלב אחד. את האחדות. עשה בזורה ישראל. כשם שעשה, מקבל את מכה באחד האיברים כולה מרגישה, אותו דבר עם ישראל. הכל קשור, כולם קשורים לשני. ככה, צריך לראות אני צריך לראות שם עוד הפעם, איך הגמרא לומדת מזה. אבל יש, כל ישראל ערבים זה לזה. איפה זה? זה בפרקי אבות, לא? אני רואה מה זה, יש פה בהמשך, אמר רב שרשיה 4 ו4 זה 4, זה אלה ערבות, זה 4 זה ערבות. שנייה, אל תקדים את המאוחר. שנייה אחת. אומרת הגמרא, לדברי
אז ככה, אין לך כל מצווה ומצווה שכתובה בתורה שנלכתו עליה 48 בריתות של 600,000, 3,550. זאת אומרת, לכל יהודי יש לו את התרי"ג מצוות שהוא צריך לקיים, והוא צריך גם לדאוג שהחבר יקיים תרי"ג מצוות. לא, הערבות פה בויקרא כתוב, וכשלו איש באחיו. איפה זה זה? הערבות. בויקרא כ"ו ל"ז, מה כתוב? וכשלו איש באחיו. או, זה זאת משמע אומרת, שאדם נחשב בהקללות במשך כתוב אתה- וכשלו איש באחיו. יפה. מה זה? זה הערבות שנחשבת? כשלו איש בגלל אחיו. שנחשב במשך אתה אחיו. על שהיה תורה להם ערבות. למחות ולא מחו. שמה הם היה להם למחות ולא מחו? מה זה וכשלו איש באחיו? שנסו, זה אחד נתקל בשני. מה זה ככה אני מבין? או, אז הגמרא, זה הפירוש המילולי, והגמרא דורשת את זה. מאיפה המקור? כן, תביא מבחוקותיי. שנייה, תביא ויקרא, שנייה. נו. ויקרא ל"ז. זה אני יודע. תביא לי יש גם שנייה. המשך, אתה רבי רוצה? דוד, אתה מסכים להביא לי את זה שנייה? כן, בבקשה. יישר כוח. רק מפה. אבל לוקח 15. הרבה זמן להבין. 16. או, הגמרא במסכת שבועות, גם בסנהדרין, אומרת ככה, וכשלו איש באחיו שמשמע שאדם נכשל במשך חטא אחיו. והיינו, שאם ראה את חברו מתרשל בקיום מצווה, או עובר עבירה, ויש בידו למחות בו ולהטתו לטוב, ולא עשה כן, נענש הוא על עבירת חברו. הנה, בבקשה. זה ממש ערבות. שחור על גבי כתוב. אומרת הגמרא, אז זה המקור המקראי לעניין של הערבות? הנה, בדיוק. אמר רבי לדברי רבי שמעון בן יהודה, איש כפר עקור, שאמר משום רבי שמעון, אין לך כל מצווה ומצווה שבתורה, שלנחתו עליה 48 בריתות של 600,000, 3,550. נמצא לכל אחד ואחד מישראל 600,000 ו3,550. מה עושה פה? שואלת הגמרא, מהי ביניהו? אמר רב משרשיה, ערבה וערבה דערבה. זאת אומרת, לשיטת רבי שמעון בן יהודה איש כפר עקור, לי יש ערבות על כל אחד ואחד מישראל שיקיים את התרי"ג מצוות. לשיטת, מי זה היה השני? רב בשרשייה? רבי שמעון בן יהודה איש כפר עכו אמר משהו רבי שמעון. או, לשיטת רבי שמעון בן יהודה, לשיטת רבי, אמר רבי לדברי רבי שמעון בן יהודה, יש פה פעמיים ערבות על כל אחד. כשאני רואה שהחבר לא מקיים מצווה, אז אני אערב עליו על זה שהוא לא קיים מצווה. אני צריך לשדל אותו לקיים את המצווה. ואם השכן שלי גם רואה את זה, והוא לא מחה בו, אז אני צריך למחות בשכן על זה שלא מחה בו. יש לי ערבות על השני, וערבות על הערבות שיש לשכן על השני. מובן? אבל לעניות דעתי זה כאילו סתם התחכמות. ברגע שיש לך ערבות על מישהו, אז מן הסתם מה זה משנה אם הוא השכן שלו, גם יש לך ערבות על כל אחד ואחד מהם. מה זה? על כל 600, אז יש ערבות. יפה. אז מה זה? אז לבוא אבל, ולהוסיף ולהגיד שנייה, שיש אם לך אני לא מחיתי בבן אדם שראיתי שהוא לא עושה מצווה, כן. אבל יש לי פה איזה סוג של כן. פגם, אבל למה עכשיו אתה מכניס עוד דבר? שנייה, בני, שנייה. עכשיו, אם החבר לא מחה, יש לו גם פגם? החבר ההוא יש לו גם פגם. יפה מאוד. כן. אם אני לא שידלתי את החבר שהצטרף למחאה שלי, אין לזה סוף. בני, שנייה, יש לי פגם על הפגם שלו. איזה התחכמות, כי אין לזה סוף, לכל אחד ואחד יש לך ערבות. אבל רגע. על כל אחד ואחד שהוא לא... יפה. קח 603,550, תכפיל אותם כפול תרי"ג, כפול 48, וזהו, למה צריך מכפיל? ועוד הפעם כפול... זה אני לא מבין את העוד הפעם הזה. למה לא? כי זה לא הגיוני. עוד הפעם. יש לשני פגם בזה שהוא לא מחה בחבר? כמו שלך יש פגם. נכון. אז זהו. אבל יש אז זהו. עוד... לא, תראה, אז אתה יכול להגיד בני, שגם לשני, אני אסביר לשלישי, לך- לרביעי ולחמישי, אני אסביר לך מה שלא עומד מחה, מאחורי גם זה. להוא יש פגם. אני אסביר לך מה גם עומד... לחמישי, גם לשישי, גם לשביעי, שהוא לא מחה. כולם יש להם אז פגם. זהו, אז מספיק בפעם הראשונה, לא... אז אני אסביר כפול לך, שתיים. בני, אז בוא אני אסביר לך על פי משל של החפץ חיים,
בכבוד. אם נבין, נבין, אם לא, נשאר ידידים. כן. יישר כוח. נשאר כל הלילה, חשבתי. שערים. החפץ חיים מביא, מה אכפת לי מה שהשני עושה? מה זה מעניין אותי? אני מקיים תרי"ג מצוות, כל טוב. אומר חפץ חיים, עונה חפץ חיים במשל. מה עם האונייה? היה פעם, בדיוק. אבל זה השם שנייה, ב-13. אני עוד לא סיימתי. היה פעם אחד שנסע באונייה, שייט עכשיו, שייט, נסע באונייה עם כל סחר. ומישהו שם הוא שומע קודח. כן. נכנס אליו, אומר לו, מה אתה קודח? אתה מטביע פה את כל האונייה? הוא אומר, מה אכפת לך? זה בחדר שלי, לא בחדר שלך. עכשיו, נתאר לעצמנו שהבן אדם עצמו מוחה בו. נתאר לעצמנו שהבן אדם עצמו צועק עליו. כמה זה יהיה יעיל? הוא יכול להיות, יהיה יעיל. אבל אם הוא יביא עכשיו את כל תושבי הספינה, את הקברניט הוא יביא. אבל יהיה פה דעת קהל, תראו מה עושה. עם הקברניט, יש לזה עוצמה, אתה יכול לקחת את העוצמה ולשדל אותו ליהלומים? ביהלום, כן, קרת אחת שווה כמה? בוא נגיד $1,000, 2 קרת כמה אני שווה? 1,200. קרת אחד שווה $2,000. לא, 2 קרת, קרת אחד שווה 1,000. 4,000. יפה, אבל לכאורה 2,000, כן. כי כמה שיהיה יותר, יש לזה יותר כוח. עם ישראל, כמה שהם יותר, יש להם יותר כוח. אז זאת אומרת, אם אני, אז אל תעצור בני, בשני. עוד לא סיימתי, עוד לא סיימתי. תגיד שיש גם ערבות כפול 3 כפול עוד 4, לא- יש לך ערבות של 600,000 כפול 600,000. יפה מאוד. זה כל לא- אחד יש לו ערבות שההוא יקיים את המצווה, ויש לו ערבות גם לדאוג שהשני ידאג. יעביר הלאה. יש לי עכשיו, בוא נגיד זה שזה... כלול בערבות הראשונה, בני, זה מה שלא מובן. לא. ועוד איך זה כלול בערבות בני, הראשונה? זה האובייקט שאני צריך לדאוג שהוא יקיים את המצווה? כן. יפה. אני צריך לדאוג שהוא יקיים את המצווה, כן. ואני צריך גם לדאוג שדוד ידאג שהוא יקיים את המצווה, וגם אלי ידאג שהוא יקיים את אבל המצווה. כל אחד דואג שזה ערבות. כל אחד כן, דואג- אבל אם דוד לא דואג, מה זה וזו- דואג? אבל זה המונח זה של ערבות. התפקיד שלו, או. אבל זה המהות של יפה, זה הערבות. התפקיד שלו, יש לי עוד תפקיד. לכל אחד יש... זה לא רשום עליי. יש בן אדם קיבל צו 8, וחוץ מזה שהוא מקבל צו 8, יש לו גם תפקיד לשכנע את הקהילה שכל אחד יירתם פה למה שצריך. אתה מבין? זה השאלה שלו, למה רק אחד אמרת קודם, ועכשיו אתה מוסיף שיטה אחת שרבי שמעון בן יהודה, כל אחד יש לו את התפקיד לדאוג שפלוני יקיים את המצווה. אוקיי. פה זה הבנתי. יסתיים. לשיטת רבי, לא רק יש לי את התפקיד שפלוני יקיים את המצווה, יש לי תפקיד לדאוג כולם. שבאמת פלוני יקיים את המצווה. מה זה נקרא? אם אני רק אדבר איתו, בסדר, 1, ודיל ויעבור. שעוד אבל אחר. אם זה 2, 3, 4, פתאום כל הקהילה אומרת לו, תראה, לא מתאים לך, לא מתאים להתנהגות הזאת, אבל בבית אתה לא מבין כנסת. שכמו שאתה ערב לו, גם דיין ערב לו. אבל אני לא וגם הוא שמעתי, ערב אני לו, לא וגם הוא שמעתי. ערב- אבל אני לא שמעתי. מה זה כולה? הוא- לא, אז אתה הוא לא אומר מבין לי. ככה, אז אתה לא מבין. לא, כל אבל- אחד ערב ל-613,000. 100%. אבל הרבה פעמים זה בן אדם... אז למה צריך להיות שאתה תהיה ערב לו? בני, אבל הרבה פעמים זה בן אדם שהוא מתביישים להגיד לו. מתביישים להעיר לו. אז כשיקום איזה נחשון אחד, נחשון בן עמינדב, והוא יקבץ עוד אחד ועוד אחד, יש פה כוח הרבים. אז לכל לא בן אדם משהו. אני אומר, לא רק אתה תדאג... רגע, זה מחלוקת של תנאים הדבר הזה? כן. אז אני לא בעד רבי. אני לא מדבר אליו, במקרה הזה סלח ממך לי רבי, אני הולך כהתנא השני. בוא נקרא רש"י. יש לי... אין בעיה. בוא נקרא רש"י. בוא נקרא רש"י. אני ונמשיך. חושב שזה כבר מכיל, אתה מבין? זה כבר מכיל. הבנתי מה אתה הערבות מתכוון. הראשונה היא כבר מוכלת לא, אבל במה מה שאני הבנתי- לדעתי, בואו ניקח דוגמה. אם אני אעלה לפה למישהו בבית כנסת, אני אגיד לו, בוא תשתתף בשיעור. וזה דוגמה אחת, כן? או כולם יבואו אל הבן אדם הזה בשיעור, יגידו לו, תראה, אתה חסר לנו בשיעור. מתי נראה לך שידרבן אותו? יותר חזק. יפה. אז לי יש אחריות, אבל- לא רק אבל- לבד, רק לאסוף את אבל הקבוצה. זה לא הדוגמה. זה לא נתת הדוגמה. כל דוגמה. אחד ואחד יש לו אחריות סליחה. להגיד להוא לבוא לשיעור. רגע, אתה נתת אתה מבין? דוגמה. זה שאתה אומר, לא, כבר יש לו את האחריות הזאת, אתה לא מוסיף.
אתה לא מוסיף. יש לי אחריות כפולה. לא, אתה בא ואומר שגם אתה צריך להגיד לדוד שיהיה אחראי על הזה, אבל דוד יש לו ממילא אחריות. נכון, ויש לי... אז מה אתה מוסיף? אז מה אתה מוסיף? תראה. כשבן אדם, אני מוסיף בזה שכמה שאני, זאת אומרת, לי יש את האחריות, אבל אם יבוא בן אדם ויגיד לי שיש לי את האחריות, זה יותר מחייב אותי. אתה מבין? זה נותן יותר זבנג. אבל נתת דוגמה, לא בדיוק, זה שקודח את החור בחדר שלו, בספינה. אני לא יודע שהוא קודח. אתה צריך להגיד לי שהוא קודח. ואז אני כבר צריך להיות כבר מעורב. על זה אנחנו מדברים? אפשר להגיד גם על זה, אתה צודק. לידע את השני, שיש פה שלישי שצריך חיזוק. יש לי תפקיד לידע. אם ניקח את המקרה אבל אני שלנו. לא הולך עד לשם. כן. אתם פה, כשאני מגיע לבית כנסת כבר ריק, אני הולך לתהילת אביב, מתסיים שם תפילת ערבית. יש שם אנשים שאם אני אגיד להם אתה בא לשיעור, הם יישארו. ואם אני לא אגיד להם, הם לא יישארו. מה זה אומר? הבן אדם לא יודע שיש עכשיו שיעור, אבל כשאני אומר לו, אז הוא... כן, זה נותן לו. הנה, הרב אמר, יאללה, מה יש לעשות בבית? לראות עוד איזה תוכנית? יאללה, נכנסתי לשיעור. אתה מבין? יש הבדל בין תת מודע למודע. זה לא אותו דבר. לא. בואו נראה רש"י ונמשיך. תראו רש"י, אמר משרשיה 4 ו4 דרבה. זאת אומרת, יש לי ערבות על השני, ויש לי ערבות שהשלישי גם יוכיח את השני. זה כאילו מסביר את רב? את רבי, כן. אם נעשה כל אחד ערב על ערבותו של חברו או לא, זה המחלוקת. רבי שמעון בן יהודה סבר, לא נעשה כל אחד ערב על חברו, אלא שישמרו את המצוות. נמצא כל אחד ואחד ערב על ממחד בריתות של כל אחד ואחד, על כל מצווה מהתרי"ג מצוות. אבל לא נעשה כל אחד ואחד ערב על ערבות של חברו, אלא על חובתו של חברו. ואתה רבי למימר, לדברי רבי שמעון שבא למנות את הבריתות, את בריתות הערבות, יש לו למנות 48 בריתות של 60 ריבו לכל אחד, ובכל אחד האלה יש 60 ריבו שכולם נתערבו זה בזה על חובתם ועל ערבותם. נמצא כל אחד ואחד מקבל עליו ערבות של 60 ריבו בשביל חובות של חברו. וכל אחד מ-60 ריבו הללו קיבל עליו בריתות 60 ריבו בשביל ערבות שנתערבו אחיו על חבריהם. וזה קיבל עליו אף ערבות של ערבים. זאת אומרת, יש פה כזה איחוד חזק בעם ישראל, שאנחנו צריכים לדאוג שכולם ידאגו לשני. הוא הוסיף פה את הנושא של חובות. רש"י, מה הוא רוצה להגיד לי בזה? בן אדם מקבל רכב, פלאפון, כן, מחברה. כן, הוא מחויב לחברה? כן. יפה. אנחנו קיבלנו מוח, פה, עיניים, מערכת הכי מופלאה. כן. קח את המכונות הכי משוכללות בעולם, לא שייך לשכפל בן אדם. יפה. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה יש לך מחויבות, לא ירדת סתם לעולם. יש לך מחויבות לקיים את התרי"ג מצוות. ואתה צריך לדאוג שהחברים שלך, שהקהילה שלך תקיים את התרי"ג מצוות. הקהילה שלך נקראת קהילת עם ישראל. כן. יפה. אז אם זה מה זה ככה, החובות פה עכשיו? אם זה יש לך ככה, חובה בעולם. לא, רש"י בפירוש שלו, כן. מדבר שכל אחד ואחד נעשה ערב, ולא רק ערב אלא גם על חובתו שלו. מה הכוונה על חובתו? על החובה שיש לחבר בעולם, שמה, להיות ערב? הוא לדאוג שהשני יעשה מצוות. אז אם זה ככה, כולנו חוטאים. זה לא עומד לי אם זה ככה, כולנו חוטאים. מי הולך או של רבי דוד, ככה כולנו היום חוטאים. אז קודם כל, הבן אדם צריך לדעת שהיום אין בדורנו כמעט מי שיודע להוכיח. רבי עקיבא אמר את זה כבר. מה שאמרנו שלהוכיח, זה אם ההוא יקבל את התוכחה שלך. אז צריך לדעת איך להוכיח. אם אתה לא יודע איך להוכיח, אז אולי עדיף שלא תגיד. לא. רק מה, יש הרבה פעמים שאתה יכול להגיד לבן אדם, תשמע, אתה נשמע בן אדם אינטליגנט. למה שלא תגיד תודה רבה? אתה אומר שאתה שבן אדם לחברו אצלך זה בראש המעלה. בוא נכיר לך עוד חבר, קוראים לו הריבונו של עולם, שהוא נתן לך את הנשמה, בוא תגיד לו תודה, תניח תפילין. זאת אומרת, צריך לדעת איך להוכיח. כל זמן שאנחנו לא יודעים איך להוכיח, אז עדיף שלא נוכיח. אתה חוזר שוב פעם לפרט, אני מוכיח לאחד.
אתה רוצה שנגיד שכנעתי אותו, אני צריך להגיע לכולם שהוא עושה את זה, והוא יוצא גם... לא עליך המלאכה לגמור, אבל אין אתה בן חורין להיבדל ממנו. יפה. ולכן אני אומר שכולם חוטאים. לא, לא. בן אדם שעוד לא הגיע לפסגה, זה אומר שהוא חוטא. הוא בדרך לפסגה. אני הוכחתי אותו שהוא לא בא לשיעורים, הוא בא לשיעורים. נו. סליחה שאני אומר... אז לא סיימת את התפקיד שלך. עכשיו תלך לבקש מישהו, להגיד למישהו אחר. שיגיד לו עוד פעם. בוא, אני רוצה לתת לך מתנה שאתה תודה לי מהיום עד ביד גואל צדק. יש שיעור יפה. מי עושה את זה היום? מי עושה את זה? כן. מהיום והלך, כל אחד ואחד מהשיעור יעשה את זה. שמעת בני? ואז יהיו פה 50 איש. אין בעיה. נראה לי שאפשר לשמוע אותי גם 50 איש. כן, כן. נראה לי שקשה מאוד. אה? נראה לי שקשה מאוד להגיע זה ל-50. אפשרי, אם זה היה אפשרי, באמת היה פה... אין בעיה. עוד הפעם. אנשים שקשה להם, לנסות, אני עוד הפעם, אני לא הולך, הוא הביא דוגמה של השיעור, יש דוגמאות אחרות. האדם אומר קשה לו. יש דברים אחרים, אולי תשאר חצי שעה אחרי ערבית. רבע שעה אחרי ערבית. שרים לחשים. שרים לחשים. או, אבל כמה ישרים לרב חשי? לא, לא. כן, 50 איש? כפול או, מפה, כפול מפה. יפה, אבל עוד לא 50 איש. לא 50 איש, לא יפה. כל מי שמתפלל. או לאט לאט לשכנע, לדרבן את האנשים. להגיד לו בוא פעם בשבוע. תתחיל אוקיי, איתו. למדנו משהו היום. או, יפה, אנחנו ממשיכים. נראה מה אומרת אתה הגמרא. עושה. אם תביא עוד 5 זה כבר... כל בן יותר אדם מזה. זה עולם. אומרת הגמרא. דרש רבי יהודה בר נחמני מתורגמני דרבי שמעון בן לקיש. פעם היו יותר מ-50 איש בשיעור, ורבי שמעון בן לקיש, היה לו את הכוח לצעוק לכל המאות אנשים שהיו בשיעור. אז היה מתורגמן שהיה לו קול, מה זה קול? ורבי שמעון בן לקיש היה נותן לו את הדברים בשקט, והמתורגמן היה חוזר עליהם בקול. אז אמר דרש רבי יהודה בן נחמני, מתורגמני דרבי שמעון בן לקיש, כל הפרשה כולה של הר גריזים והר עיבל לא נאמרה אלא בנואף ונואפת. והוא מביא דוגמה. אז ככה, הרש"י מנסה להסביר את כל הזה. אנחנו נראה אולי רש"י ביחד, אבל המרשה אומר שרש"י סתם נדחק. רק מדובר פה שלא, ארור האיש אשר לא יעשה וזה וזה, ברוך האיש אשר יקים את התורה ויעשה את זה וזה. מדובר לא על ההסבר הפשוט המילולי שאנחנו קוראים בתורה, רק יש איזה הסבר קצת יותר עמוק. למשל, ארור, יש לנו את הפסוק בצד שמאל עוד ג', ארור האיש אשר יעשה פסל ומסכת תועבת השם, מעשה ידי חרש ושם בסתר, וענו כל העם ואמרו אמן. אז ככה, בארור סגילי, בן אדם שעושה עבודה זרה, יקבל רק ארור בעולם הזה. בן אדם שעובד עבודה זרה הוא צריך גם הרבה זיכוך בעולם הבא. אלא זה מדובר, אומרת הגמרא, זה הבעל הערווה. בן אדם בא לאחותו והוליד בן. הילד הזה, מה הוא מקבל? איזה תג? ממזר. ואיפה שהוא הולך כולם אומרים לו, ממזר. אתה לא סתם, אתה ממזר. אפילו שלא השם. ואז מה עושה הילד הזה? ילד שכל מקום שהוא הולך, מתאבד. או מתאבד, או הולך למקום ששם או לא יקראו לו ממזר. למה? לא מכירים אותו. למה? כי כולם ממזרים. עובר, עורק לגויים. אז ההורים שלו לא, אבא שלו לא התאבע רק על זה שהוא בא על אחותו, הוא התאבע גם על זה שהוא הוליד ילד לעבודה זרה. כי אם הילד הזה היה נולד בקדושה ובטהרה, לא היה קוראים לו ממזר והיה נשאר בקהילה היהודית. אומרת הגמרא, אז ארור האיש אשר יעשה מעשה. איזה מעשה הוא יעשה? זה הבעל הערווה והוליד בן, והלך לבין עובדי כוכבים, ועבד עבודת כוכבים, אז ארורים אביו ואימו של זה שכך גרמו לו. אז בואו נראה רש"י, בצד שמאל, כל הפרשה. היום לא מתרגשים. מה? היום לא מתרגשים מזה שקודם מישהו ממזר. זה כבר נהיה במודה. וזה כואב הלב. בטח. אבל... ואיפה יש ממזרים שאתה אומר לא מתרגשים?
ולכל אחד אתה קורא ממזר, לא? לא, זה סתם. לא מקבל את זה. זה אומרים ממזר בזכות עצמו, לא בזכות ההורים. יש אחד שזכותו בזכות אבותיו מסייעתו, ויש אחד שהוא בזכות עצמו. איך הוא אמר? הייחוס מתחיל ממני. כל הפרשה, צד שמאל, כל הפרשה רש"י של הר גריזים לא נאמרה אלא בנואף ונואפת. ברור סגילי, ברור סגילי בתמיהה, כופר בעיקר הוא, בסגילי ברור, מספיק לו רק כללה, אלא זה הבא לערווה אשת איש, או אחות, והוליד ממזר. ומתוך בושתו של אותו ממזר שאסור לבוא בקהל ואינו מוצא אישה, הוא הולך לבין עובדי כוכבים ועובד עבודת כוכבים. אז ההורים אלה שאסור לעבוד פסל ומסכה. יש לך רש"י? לא. לא משלם. למטה. למטה. לא? זה אותו ספר שלך, נכון? כן. זה למטה. וכן. זה למטה. לא, זה לא אותו ספר. וכן דורש. וכן דורש את כולם כל אחת לפי פשטה, זאת אומרת הפשטות. לפי פשטה הפשט שהגמרא הביאה. אותו של עריות, כגון. כתוב עוד דבר, ארור שוכב עם חותנתו. מי זה חותנתו? אמא של אשתו. אמא של אשתו. ואשת אביו ועם אחותו, כולם באשת איש. מדובר, ולמי קם בתרי ארורי, שוכב עם כל בהמה. זה אשת איש שעשתה מעשה בהמה, שמנאפת. הבהמה, כל מי שבא ברוך הבא. אותה אשת איש גם עושה ככה, במקום להיות רק עם בעלה. ארור כתוב מקלל אביו ואמו. מה זה, איך מסבירים את זה על נואף? הבעל אשת איש מזלזל באביו ובאמו, שגידלו גידולים רעים בביתם. מה כולם אומרים? יש בן אדם צדיק אומרים אשרי יולדתו, ובן אדם כזה שבעל אשת איש, מה כולם אומרים? למה הוא אומר אשת איש? הוא שלח אותו יכולה להיות לא נשואה, היא צריכה להיות נשואה. הוא מביא את הדוגמה של אשת איש, אבל זה יכול להיות גם אחותו. אבל הוא אומר פה שכולם צריכות אשת איש, או, ומחזר אשת איש. כי זה מה שקיבלנו, שהכל מדבר על בן אדם שבעל אשת איש. אז גם בן אדם שבעל אחותו, והיא לא אשת. מדובר על, כאילו, יכול להיות אופציה שאחותי אשת איש. כן. אז הכל מדובר על נואף ונואפת. אותו דין. כאילו, הכל מדבר על מצב של אשת איש, ככה הוא קיבל מרבותיו. מה זה ארור משגה עיוור בדרך? זה מפתה אשת איש שהיא סומה בדבר, ואינה יודעת עונשו כמוהו. הוא אומר לה, תדעי לך שאם את תבוא איתי עכשיו, אני ראיתי עכשיו, הוא חוזה, הוא יודע, אז הוא אומר לה שראיתי שהמשיח אמור לצאת כמו בצורה כזאת, יעני אסורה. אז אם תבוא איתי, יהיה לך ילד צדיק. אז זהו, מה הוא עושה? הוא משגה עיוור בדרך, שאינה יודעת עונשו כמוהו. מה זה ארור משיג גביל רעהו? בעל אשתו של חברו, הוא משיג גבול רעהו, הרי השיג גבול, מכה רעהו בסתר, ואורם לו בלחש שטריו, שתמוד בבדיקת מים המרים. הוא לוקח את האשת איש, אף אחד לא רואה, אבל היו שני עדים שראו שהוא נכנס לחדר, ולבסוף הוא צריך לתת, הבעל צריך לתת לאשתו, לשתות. אז הוא גורם לו בלחש שטריו, שתמוד בבדיקת מים המרים. מה זה הוא לוקח שוחד להכות נפש? לוקח שוחד להיות עוקב אחר המנאף ולפתות לו אשת איש. הוא מחפש את האנשים האלה